מה זה סעודה? נגיד עכשיו, להבדיל, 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 כן, התחתנו שני גויים באנגליה, אז 2 מיליארד אנשים הסתכלו עליהם. 2 מיליארד הסתכלו עליהם, כאילו זה היה כדת משה בישראל, כאילו, כאילו. והתחתנו שניים כאלה, והייתה שם סעודה, חבר על הזמן, כן, כל מנה, אני לא אגיד לכם את הסכומים, כי אני לא יודע, אבל בערך $5,000 למנה וכו' וכו'. כן, מה אפשר לאכול כבר, אני לא יודע. אבל מכל מקום, זה סעודת מלאכים. וכל מי שמוזמן, יא חביבי. עכשיו תארו לכם שבן אדם אומר, תן לי רק להיכנס לבפנים, רק להיכנס. היה אחד שישן שם כבר שבוע לפני בכביש, ממול בשביל תפוס מקום. אבל נגיד שנכנסת אפילו בפנים, עכשיו תארו לכם שעוברים כל המלצרים, עם כל המאכלים וכל הריחות והכל, ואתה יכול רק להריח. ועוברים לידך כל הזמן, ואתה רואה את האוכל. יותר טוב להיות בחוץ ממש להיות בפנים. אחרי שאתה רואה את זה, מריח את זה, רואה את הכבוד, ואיך מגישים לך, ואיך מחליפים לך, ואיך נותנים, וכל דרישה וכל בקשה מביאים לך מכל הסוגים, ואתה רק, ואתה רוצה אפילו להציץ, להסתכל, לא נותנים לך להגביע את העיניים יותר מדי. כאילו אתה צריך לראות חצי שולחן, לא הכל, אתה מבין? וריחות, ואתה נהיה מטושטס, חרחורת, הכל פה ושם, וזה מהרוחה של 3 שעות. תאר לך שאתה צריך להיות ככה לנצח. רק כל הזמן להריח. אין כלום. ואתה רואה אנשים נכנסים, נכנסים, ואומרים לך, למה אתה לא נכנס? אני הייתי מהפתעים, אני הייתי רק דתי, אז אני שם אותי פה. כי אני מספיק לי להיות רק בכניסה. אני דתי, אני לא רוצה להגזים, להיכנס בפנים. וכולם נכנסים ועוברים, ואתה יושב ליד השער. איזה פדיחה הזאת. כולם אומרים לך, למה אתה פה? כבר 100 שנה אתה פה, כנס. הוא אומר, לא נותנים לי, כי אני בחרתי את המקום. אמרתי, אני לא רוצה להגזים, לא רוצה יותר. רוצה ככה בכניסה, רק לא בגיהנום. יא חביבי, איזה פדיחה הזאת, יא חביבי. איי, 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 איי. תארו לכם, אתם יודעים מה? ששמים את הבן אדם כבר אחרי, נגיד, 500 שנה, שמים אותו בשולחן ליד כולם. ברוך השם, רחמו עליו, 500 שנה, זה זמן סביר, כבר קדם אותו קצת. אז הוא יושב בשולחן. אחרי שהוא יושב בשולחן ומגישים, לכולם מגישים ועליו פוסחים. הוא בא לקחת, אומרים לו, לא, אתה דתי. ממשיכים הלאה. נותנים לחרדים, בדתי לא אוכל. עכשיו הוא לידם עוד יותר עונש. הוא רואה מה הוא אוכל. הוא רואה. הוא שומע את הצ'רנג צ'רנג צ'רנג. והוא לא יכול לעשות כלום. אתם יודעים איזה, מה זה? מה זה? הוא רוצה כבר לחזור בחזרה. אומרים לו, לא, אתה כבר התקדמת. יא חביבי. ואחרי זה אתם יודעים, אומרים דברי תורה על הסעודה. ופתאום מתחילים שם לדבר דברים דברים, והוא לא מבין מילה, הוא לא מבין מילה. ואחד יושב לידו, אומר לו, נו, איזה דברים, איזה וורט הוא אמר. כן, כן, אומר, מה הוא אמר? לא הבן, לא שמעתי בדיוק, תחזור. בושות, הוא לא מבין כלום, לא מבין מה מדברים, כי הוא לא למד גמרא, לא למד כלום. בשבילו זה סינית, זה כאילו אמרו, צ'חן צ'ון צ'י, צ'חן צ'ון צ'י, צ'חן צ'ה. הוא לא מבין מילה, אתם יודעים, זה עונש, גם לא אוכל, גם לא מבין. למה? כי הוא היה פטי, בעולם הזה הוא הסתפק, אמר מספיק להיות דתי, עזב, חרדים, אתה יודע מה זה חרדים? עזב, הכל הצגות. אז מסביר לנו הרמח"ל, זכר צדיק לקדוש לברכה, כך. אומר האדם, אני לא אדחוק את עצמי להיכנס בגן עדן לפני ולפנים, אם לא יהיה לנו חלק גדול, אז יהיה חלק קטן. די לנו בזה ולא נכביד מסענו בעבור זאת. וכל זה מה היה צריך אדם לעשות פה? כמה מצוות זה הכל? כאילו מה? שעבוד? מה? לברך על השתייה? לברך לאחריה? מה? לברך על אכילה? לברך אחריה? מה? לשים ציצית? מה הבעיה? להניח תפילין? מה הבעיה? לשמור שבת לנוח? לאכול פיסטוק חלבי וגרעינים? מה הבעיה? כאילו מה אתה הרווחת בזה שהיית דתי? במקום להיות חרדי, הרווחת עבירות ותאוות
על זה תפסיד בחיי העולם הבא. זה אנחנו מדברים, אם הדתי לא עשה שום עבירה. אבל אם הוא עשה עבירות, כמו שאמרנו, טמבלוויזיה ופייסבוק וריקודים מעורבים וכל הדברים האלה, הוא בגהנה גהנום. למה? כי הוא היה דתי, הוא עוצם את הסמל של הקדוש ברוך הוא על הראש, אמר אני מחילו של הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בו, הנה שמתי את הכובע, שמתי את הכיפה, הכל בסדר, אבל מה אתה עושה? הפוך מזה. חילול השם. חילול השם זה לא דבר פשוט.